שאני רוצה להודות כאן עכשיו לכל אותם אלפים של אנשים שהצטרפו לבקשתי לעזור לנו להקים בניין גדול, מרכז להחזרה בתשובה, מרכז לתת את הסיוע הנצרך לרבבות בעלי התשובה בירושלים רק. אולי זה מעט רבבות, מאות אלפים של ירושלים רק שחוזרים בתשובה. שאין להם מקום לא איפה ללמוד את מה שהם צריכים כל אחד בדרגתו. לא מקום שייתן להם את ההוויה החברתית שהם איבדו, כבר לא קולנועים ולא דיסקוטקים ולא כל הקבטי קפה. זה צריך להיות מקום מיוחד. מקום לשבטך פעלת השם. אני מודה לכל אלה שהתטרפו לגל הגדול, לעזור לנו לבנות בית גדול, ואני מקווה שבעזרת השם הגל ימשיך ויתגבר, ונזכה לחנוך מקום שבו אנשים יבואו לעבוד את השם בלב ונפש חפצו. פורים שמח לכל אותם שבשבוע עוד יעשו הפרזים, יעשו ביום חמישי, והמוקפים בבבר ירושלים ביום שישי, לכולם שלוחה ברכתי ברכת כהן, שתשרה שמחה במעונכם ובמעשה ידיכם. אמן. אמן. ברוך השם, השנה, אני לא זוכר שנה כל כך ברוכת גשם, כמו השנה. ממש בצורה טובה, זאת אומרת, צורה טובה פירושו רווח בין גשם לגשם. כשגשם הראשון מספיק ספג, אז יש תועלת בגשמים אחרי זה. לפעמים באים שערות, הכל הולך לים. שנה ממש, שנה ברוכה. אז אני אגיד לכם מה אני חושב, למה זה. אני לא יודע כמה מכירים את המושג אוצר בדין. אוצר בדין, שמעתם פעם את המילה אוצר בדין. כן, השנה היא שנת שמיטה. אז לא מעבדים את השדות, אסור. אז כל הירקות עכשיו שבאים, זה או אם עוד יש משנה שישית, וקראו לוודאי שכבר אין, אולי בצל, כדי לדברים, ואו מייבול של נוכרים, או חלק מייבול ממחצית הנגב דרומה. שלפי ההלכה זה לא ארץ ישראל. לא ארץ ישראל. או מחוץ לארץ. וכשליברמן, שר האוצר הנכבד, הודיע שאפשר להביא ירקות, פירות, חופשי, הוא אפילו לא יודע כמה הוא היטיב לחרדים, אחרת הוא לא עושה את זה. אין לכם מושג, בשמיטה הקודמת לפני 7 שנים, לקבל רישיון יבוא לתפוחים, עגבניות, ירקות, פירות, היה ממש גיהנום. משרד החקלאות, התמ"ת, עיכבו את כל הרישיונות. מה זה? כחול לבן. כך שבכמה וכמה סוגים פשוט לא הייתה תוצרת. והשנה אני זוכר איזה 7-8 שמיטות, לא הייתה שמיטה כמו שנה. החנויות מלאות שפע מכל הארצות, גם במחירים מוזלים, זה מה שליברמן אמר, מחירים מוזלים, וגם בשפע מכל הארצות יש יבולים טובים. אבל עכשיו תשימו לב טוב, הפירות עכשיו שישנם, זה מותר להשתמש, כי זה פירות שחנתו, חנתו פירושו שפרח נהיה פרי קטן שפרו. הם חנתו עוד בשנה שעברה. אבל הפירות שיהיו בקיץ אחרי פסח, אלה הפירות הנשירים, אתם זוכרים מישמיש, הפרסק, הם כבר חנתו בשנה שביעית. אז של יהודים אנחנו לא יכולים להשתמש, כי מאבדים אותם. עכשיו, יש עיצה שכבר מוזכרת לפני 2000 שנה בספרות התורנית. אדם שיש לו שדה, יש לו מטע, הוא מעביר אותו לבית דין.
הבית דין באותה עיר מקבל את זה לאחריותו. הוא מרכז את הפירות, משלם במשך השנה לבעל השדה או לכל מי שעובד, שכר עבודה. הוא לא מקבל כסף עבור הקפיטל, עבור ההשקעות, עבור השדה, כלום. הוא מקבל בתור שומר, בתור מנהל, בתור עובד וכל העובדים אחרים שצריכים לטפל בפירות. הם מקבלים משכורות. ואז הפירות משווקים בכל המרכזים החרדיים במחיר קרן. מחיר קרן, מחיר עלות. שזה כמובן מחיר נמוך מאוד. בערך 40-50% יותר זול מהפרי שבחנויות רגילות של שיעובדים. אז אם יש גשמים רבים בחורף, יהיה יבול גדול בקיץ. בית, אחד התנאים ליבול טוב זה קור. כמה שהקור גדול יותר, הפירות גדולים יותר, טובים יותר. כאלה פירות אירופאים, שזיפים, פרסקים, אלה לא פירות טרופיים, ולא סופטרופיים. אז הם צריכים קור גדול בחורף. לכן השנה, שיש ברוך השם קור גדול הרבה, וגשם הרבה, אז בעזרת השם האוצר בדין יהיה רווי בפירות מסוג א', זה מה שאני חושב, הקדוש ברוך הוא חושב היטיב. וכמובן לחקלאים יש עבודה, יש עבודה, גם כאן וגם בצורה מותרת, לא בצורה אסורה וכדומה וכדומה. לכן גם הענבים שיהיו בסוף הקיץ, הבציר של הענבים בדרך כלל אב, אלול, חצי תמוז, אוספים את כל הענבים, נותנים את זה לכרמל מזרחי. הם מייצרים מזה יין שנמכר במחיר הקרן. אף אחד לא מרוויח את זה. אז המחיר, נגיד, של מיץ הענבים, שיהיה בשנה הבאה, הוא בערך 50% ממחיר רגיל. כי כל הגורמים לא אין להם תוספת של רווח. אין להם שום תוספת של רווח, אלא רק מחיר עלות, ועלות כאן היא נמוכה. בייחוד היום שהבציר נעשה בעזרת מכונות, מי שיודע, היום כבר נגמר הסיפור. אין עבודת ידיים. כל הקטיף, כל הבציר, הכל זה מיכון. מה שמוריד את העלויות. אנחנו, בשמיטה הקודמת, קדינו בקבוקים, של לתת פרנסה לחקלאים, כי הרבה אנשים לא רוצים לקנות תוצר בדין בכל מיני סיבות. אנחנו קנינו ל-4-5 שנים, מילאנו כאן רק איפה שאפשר, כי אתה עושה חסד גדול לחקלאים, ככה הם מקבלים תשואה שיש להם עבודה לבוא, לאסוף, לשווק. וכמובן שגם אנחנו חסכנו בזה אלפי שקלים. החזיק לנו בערך איזה 4-5 שנים, עד שהתחלנו לקנות כבר תוצרת רגילה. כל המקומות שיכלנו רק לעשות מדפים, עשינו, וקנינו הרבה ארגזים של מיץ ענבים, שברוך השם, שימש לבחורים. חוץ מזה, שלפי דעת הרמב"ן, רבי משה בן נחמן, לפירושו לתורה, לאכול פירות שגדלו בשביעית יש מצווה. מצוות עשה. מי שאוכל פירות של שנה שביעית, יש לזה מצוות עשה כאן. ולפי דעת רבנו, האלשיך הקדוש, רבי משה אלשיך, שחי כאן בצפת לפני 420 שנה, מגדולי גדולי הדור, הוא היה אב בית דין של צפת, אחרי הסתלקות מרן, הבית יוסף, זכותו יגן עלינו. הוא כתב הרבה ספרים, גם בהלכה, שאלות ותשובות, רבי משה אלשיך, גם פירוש של כל התורה, כל הנביאים, גדול גדול. ורבינו הארי הקדוש אמר עליו, שאת התיקון שלו בקבלה, הוא כבר עשה בגלגול הקודם. ועכשיו הוא ירד, הנשמה שלו ירדה, לעשות את התיקון שלו בנגלה. אז הוא כותב בפירוש שלו לספר ויקרא, שבשנת השמיטה האדמה קדושה,
כתוב והייתה שבת הארץ שלכם. כמו שהשבת קדושה, השבת קדושה, גם האדמה קדושה בשנת שמיטה. כשאדם אוכל את הפירות של השמיטה, הגוף שלו מתקדש. כך כותב רבינו אלצ'ך הקדוש. תראו את העניינים במגילת אסתר, המלך קורא את אשתו, היא מסרבת פקודה, היא לא באה, ואז צריכים לדון אותה, לשפוט אותה. סירוב פקודה עוד בפרסיה, לפני כל אותם החמים שבאו מכל מדינות מלכותו, כל מדינות מלכותו. זה לא יכול לעבור בשתיקה. אז המלך קורא לשיבת הבכירים בממשל, שיבת רואי פני המלך, מה שקוראים היום קבינט. הצמרת של השלטון, ואמר להם תשפטו את ושתי מה צריך לעשות. אז הם שאלו אותו, תשפוט אותו אתה. בימי קדם המלך השופט, אתם זוכרים, שלמה השופט, דוד, כל המלכים היו שופטים. אמר להם המלך, ככה מבואר כאן בפירוש של רבי אליעזר אשכנזי, החוק במדינה נתן זכות שיפוט למלך חוץ ממי שפוגע במלך. כי אז הוא סובייקטיבי, הוא נוגע בדבר, הוא לא יכול לשפוט. ולכן הוא לא יכול לשפוט אותה, כי היא פגעה בכבודו. וכך תבינו קטע פרובלמטי במגילה. כאן מסופר במגילה, כשהמלך שאל כדת מה לעשות במלכה ושתי, על אשר לא עשתה את מאמר המלך אחשוורוש ביד הסריסים, והיום הם ממוחד. ממוחד זה המן. לפני המלך והשרים. לא על המלך לבדו אבטה ושתי המלכה, כי על כל השרים ועל כל העמים, אשר בכל מדינות המלך אחשוורוש. כי יצא דבר המלכה על כל האנשים, להבזות בעליהם בעליהם. מהיום כל האנשים בעולם יבוזו, תבוזנה לגברים. הפמיניזם יסגזג. ואומרם, המלך אחשוורוש אמר לוי ושתי מלכה ולבדה, ולא בא. והיום הזה תאמרנה שרות פרס ומדי, ששמעו את דבר המלך, לכל שרי המלך כדי בזהר וקצף. מה זה הנאום המתבכיין הזה של אמן? הוא אמר, אתם שיבת הבכירים באימפריה, תדונו. מה הוא מתחיל לספר אמן, שעכשיו כל הנשים צחקו על הגברים, ומסביר רבי אליעזר אשכנזי. הם אמרו, אותם בכירים, אותו אמן, אנחנו גם פסולים בלדון, כי אנחנו כולנו פגועים. הוושתי הזאת היא אויבת של כל הגברים בעולם. מי עכשיו? כל אחד יש לו בבית ממש מהפכה. אשתו מצפצפת עליו. כל האנשים תפסו את השלטון. אז אנחנו כולנו פסולים מלדון אותה. ודאי שמעתם הרבה פעמים במשפט, אומרים, אני מבקש בשופט לפסול את עצמו. שבוע שעבר היה לתך איזה סכסוך בחניה, במקרה. הוא פוסל את עצמו. הוא פגוע. ואם תרצה לחפש בכל העולם איזה גבר אחד שישפוט אותה, לא יכול, כולם פגועים. אז תדון אותה אתה. אבל לפי החוק אני לא יכול לשפוט אותה. אמרו, אין בעיה. אנחנו עכשיו כאן הבכירים, שיבת ראשי הקואליציה, עכשיו נעשה חוק, שהמלך רשאי לשפוט את כל אחד, גם את מי שפגע בו. תיקון חוק יסוד.
ועכשיו חצי שנה עשתה קריאה ראשונה, קריאה שנייה, קריאה שלישית, כמו שעושים כאן, נימול. תוך חצי שנה יש חוק חדש, שזה מנה פוחו. ואתה לא יכול לשפוט איתם. וככה עשו, זמנו מהר את הפרלמנט, שלוש הצבעות, ועכשיו לחשבור שלו את הבחירה. אם הוא לא ישפוט אותה, יגיד, מסו פנים לאשתו. כאשר אשתך, ככה אתה שופט. אם הוא יגמור את זה עם נזיפה, לא יכול להיות, היא התמרדה עליו ברבים. הם אמן דחף אותו לקיר, שיהיה מוכרח להרוג אותה. למה? כי אמן רצה שהוא יתחתן עם הבת שלו. היה לו איזה בת, והוא חשב שזה ילך. ילך. והמלך הרג את ושתי, ואחרי זה חיפשו אישה, אם כולכם מכירים, אחרי כמה שנים מצאו את אסתר. למה? למה? אפשר להסיף לכך. בא לו בראש כזה דבר. להמן, להגיד לשנות את החוק, ולתת למלך סמכויות מוחלטות. שהוא ראה לשפוט כל אחד מעכשיו לעכשיו. בלי זכות עירור, בלי פרוצדורה, בלי כלום. הנה כמו עכשיו עשה לה, ושתי, הרגו אותה. עכשיו תזכרו טוב, המגילה בנויה משני חלקים. ההתחלה והסוף. ההתחלה הייתה בשנת 3 למלכותו. בשנה השלישית למלכות אחשוורוש. החלק השני היה בשנת 12. תפרש 9 שנים בין חלק א' לחלק ב'. חלק ב' זאת אותה גזרה לשמיד, להרוג ולאבד. ואז אסתר הולכת למלך, מזמינה אותו למסיבה, פרטי. היא ואמן וחשורוס. כולכם מכירים, אמרתי את הסיפור הזה, שנים שנים רבות. שנים שנים רבות. ואז בלילה השני, בלילה השני, המלך אומר לנו, מה את רוצה? אז היא אומרת, יש מישהו רוצה להרוג אותי, ורק אותי, נו שתקתי, מה נעשה? אבל את כל העם שלי, הוא רוצה להשמיד את כל העם שלי. איש אחד רוצה להשמיד אותי ואת כל העם שלי. המלך מופתע, כי המלך נתן לאמן זכות להרוג עם מסוים. הוא לא שאל אותו מי, וזה חשוב. כך תעשה כתוב בעיניך. עד כדי כך היו הסמכויות של אמן חזקות. כי נמכרנו, אני ועמי, להשמיד, להרוג, לאבד. אילו לעבדים ולשפחות נמכרנו, החרשתי, כי נצר שווה בעיני זה כמלך. היום אמר המלך הזוש לאסתר, מי הוא זה? איזה הוא? אשר מלאו לי בו לעשות כן. ואתה אומר אסתר, איש צר ואויב, אמן הרע הזה, הזה פירושו מזביעים אליו באצבע. והמלך קם בחמתו ממשתי היין על גינת הביתה. זה כל כך הדהים אותו, שוק. הוא יצא לגינה לתפוס קצת אוויר, קצת אוויר, הלם. זה האיש. הוא רוצה להרוג את אשתי. הוא רוצה להרוג את אסתר ואת העם שלה. אמן גם בשוק. אמן לא ידע שהיא יהודייה. מרדכי אמר לה, אל תגלי אף פעם שאת יהודייה סוד. שאל אותה אחת וראש כולם, איזה עמד? אמרת, לא יודעת. אני מצאו אותי ברחוב, זרוקה, מה שנקרא סופי. יש לפעמים זורקים ילד, אם אתם יודעים. ילד לא רצוי, ילד לא חוקי, זורקים אותו על יד הקופת חולים, על יד... לא יודעת, כספו אותי. אני לא יודעת מזה. פתאום הוא מגלה שיהודייה, אם הוא היה יודע לפני זה אמן שהוא יהודייה, אז לפני שהוא עשה את התוכנית שלו, תוכנית ונזה, נכנסו לעם היהודי, היה שולח מישהו להכניס לה כדור בראש קודם כלי. כשחוזרים לבסיס, קודם הורגים את הזקיף.
אחרי זה נכנסים. הוא הראשון שיתוקם לו סכים בגב, שיכול להיכנס. אז היא שמרה את זה בסוד. הוא בהלם, וחשברוש בהלך. המן נבעט מלפני המלך ומלכה, מה הולך כאן? הוא לא תפס שהוא נכנס למלכודת אש. הוא התגאה לאשתו, זרש, איזה מסיבה, ורק אותי המלכה מזמינה ולא אף אחד, וואי, אין דומה לי. פתאום עכשיו הוא נכנס למלכודת, אסתר הזאת הכניסה אותו למלכודת אש. והמן עמד לבקש על נפשו מאסתר המלכה, כי ראה כי קלטה ולברה. המלך שם מגידת הביתן על בית משתי היין, והמן נופל על המיטה אשר אסתר עליה פעם. אם אתם זוכרים בליל הסדר, אוכלים ככה על מיטות, מסובים, כי במזרח זה ככה נורמד היום. המצוהלים, האפנדים, השייחים, ככה אוכלים, מסובים על מיטה, עם שולחן קטן. המן נופל, כתוב בגמרא מסכת מגילה, במלאך ודחף אותו. ומה רואה המלך? המלך שם מגינת הביתן לבית משתי היין, והמן נופל על המיטה אשר אסתר עליה. ויאמר המלך, גם לכבוש את המלכה עם מי בבית? התנ"ך, המגילה מדברת בלשון עדינה. תראו, אתה רוצה לאנוס כאן את המלכה על ידי בפנים? מי בבית? כבר השתגעת לגמרי? החוצפה שלך עברה כבר כל גבול? הדבר יצא מפי המלך ופני המנחה פה. ויאמר חרבון אחד מן הסריסים לפני המלך, גם הנה העץ. מה זה הנה העץ? הנה, אתה רואה אדון המלך מהחלון, תסתכל, אתה רואה שם איזה עץ גבוה 50 אמה? מה זה? זה לא היה פעם כאן עמוד כזה. אבל לא היה. גם הנה העץ אשר עשה המן למרדכי, אשר דיבר טוב על המלך. זה המרדכי שהציל אותך ממוות, ששני הסריסים רצו להרעיל אותך. מרדכי הציל אותך ממוות, והאמן הזה הוא רוצה לתלות אותו כאן על עץ. גבוה 50 אמה. ויאמר המלך תלו עליו. בתוך 10 דקות כבר אמן היה תלו על עץ. זה הסיפור מוכר לכולכם, קראתי בפנים. אומר כאן רבי אליעזר אשכנזי, תקשיבו טוב. לפי החוק הישן, מלפני 9 שנים, המלך יכל להגיד לו עליו? לא. כי אמן פגע בו, עם אשתו. הוא חושד אותו שהוא בא לפעול על אשתו. אז עכשיו מי פגוע? המלך. המלך לא רשאי לשפוט את המן. מה עוד צריך לעשות? בבוקר לפנות ליועץ המשפטי ולפתוח תיק מול המן, ובצהריים יהיה בגץ, כל החבר'ה של המן יגישו בגץ, הם שם רגילים בעליון כל הזמן נמצאים, יגישו בגץ, ומינון לאורן זה ידחה חודש חודשיים, יגיד מישהו בוא נעשה גישור. בוא נעשה גישור, אתה תגיד סליחה, אתה תגיד סליחה, ויסתדר הדברים. אבל בגלל שלפני 9 שנים, המן הציע לשנות את החוק, שהמלך יכול לשפוט גם להתפגע בו, יכל אחשוורוש להגיד מיד יתלו עליו, היה צריך להראות לו את העץ, זה הטריגר. הטריגר, קרוב אל העין, קרוב אל הלב, יתלו עליו. אז שימו לטוב. מה הקדוש הוא עשה? סבב סיבות. מסבב הסיבות תכניס לו בראש לפני 9 שנים, לשנות את החוק כביכול בגלל ושתי, ואז זה גרם להכניס את אסתר, שהיא בבוא היום תתלה אותו, על פי התיקון לחוק שעשה המן. זאת אומרת, הקדוש הוא מסבב את הסיבות, הוא היחיד שיודע מראשית אחרית, איך הסרט תיגמר, מתי ואיפה.
אני בטוח שלכל אחד מאיתנו קרה פעם, אולי איזה טעות עשיתי, קניתי את זה, מכרתי את זה, עשיתי ככה לפני שנה, לפני 10 שנה, 20 שנה, אם הייתי משאיר את המניה הזאת, אם הייתי מוכר את זה, הייתי היום, אבל עשית, זהו. ואנחנו לא יודעים שהכל מסובב, שום דבר באדם לא עושה בקרה, שום דבר, הכל מסובב למעלה, הכל בידי שמיים. אז פעם אלוקים מכניס לך מחשבה טובה, פעם מחשבה גרועה, וכדומה, אבל שום דבר לא במקרה. הכל סייבר, סייבר. נכנסים לך לתוך התוכנה, מכוונים לך את כל המחשבות, הכל, הכל. לאיפה אתה תגיע, לאיפה תעשה. אז הקדוש ברוך הוא שם לאמן מחשבה לפני 9 שנים, שהוא יעשה תיקון לחוקה, כדי שבעזרת התיקון יתלו אותו ב9 שנים. ככה הוא מסביר את כל השתלשלות, לכן אמרתי לכם, יש כאן עומק גדול גדול לדמות, עמוק עמוק ממצאנו, עמוק עמוק ממצאנו. ממש הייתי מציע לכם לקרוא את הפירוש הזה, זה ממש דברים בשם חלף, עמוקים עמוקים ויפים לדמות. גם זה דבר שמאוד מאוד ידוע לכולם, אבל אף פעם לא חשבתי אפילו על השאלה. אף פעם אפילו לא חשבתי על השאלה. למה בדיוק? אמן אמר לעשות עץ 50 אמה. למה לא 35? למה לא 40? למה דווקא 50? ותדעו לכם, אתם יודעים כמה זה? בערך 30 מטר. אני רוצה איך אני רוצה. ואם אתה חייב לתקוע את העמוד באדמה, איזה 7, 8, 10 עמות, שהוא שמור על שבועי משקל, לא ייפול. זה מגיע כבר ל-60, אמר. לא מצאו בכל שושן הבירה, זה היה בלילה, החלטה לילית. כזה עמוד. ואני אגיד לכם, אם תחפשו היום בכל מדינת ישראל, לא תמצאו. עץ שגבוה 30-40 מטר, אין כזה. זה צריכים להביא עצי סקויה, אולי מארצות הברית. העצים הכי גבוהים בעולם זה עצי סקויה בארצות הברית. הם מגיעים גם לגובה 125 מטר. כאן בארץ אין כאלה עצים. ולכן העץ היחיד, כתוב בגמרא שהיה, זה הקורה המרכזית בבית של ראש הממשלה אדון אמן. כל הלילה הפועלים פירקו את הגג, להוציא את הציר המרכזי, ראיתם גג רעפים, בנוי ככה, יש קורה מרכזית שעליה נשען הכל, כל הלילה. למה הוא צריך כזה דבר? אומר הגאון מווילנה ככה, זרש אשתו ואוהביו, הצוות המצומצם, כי שמר להם אמן שהוא בדיכאון, כל זה אינו שווה לי. כי שאני רואה את המרדכי הזה לא קם לפניי, אני, מה אני אגיד לכם, סגן המלך. מה אני אגיד לכם, 127 דעות השולט. אבל זה מצליח להוציא אותי מדעתי. מה עושים איתו? אמרו לו, תשמע טוב. התרופה לבן אדם שהוא בדיכאון, צריך לשים אותו במצב של מאוד מאוד שמח, ובאותו רגע הוא יראה את האויב שלו הגדול, גמור, תלוי. אז בחדר הזה שאתה תאכל, עם אחשוורוש ומסתר, יש שם חלון. זה חדר של האורחים החשובים. בבית הלבן קוראים לזה החדר הסגלגל. שם מקבלים את כל ה-VIP. חדר הסגלגל. אז צריך שמהחדר הזה, מהחלון, אתה תוכל לראות את מרדכי תלוי. נו, צריכים לעשות חשבון. הרי אתם יודעים, בארצות האלה עד היום, תולים את האנשים ברחוב, לא כמו... כאן פעם אחת תלו בהיסטוריה בן אדם. זה היה אייכמן, מחשבו. אבל אף אחד לא ראה את זה. תלו אותו בבית סוהר, בלי נוכחות קהל, 10 דקות, הורידו אותו מהחבר. אצלהם בדמשק, בטהרן, בגדד, תולים את האנשים בראש חוצות, כמו במחנות ריכוז שם. אז עכשיו הם עשו חשבון.
איזה גובה צריך להיות העמוד כדי שירו אותו מכאן. וזה קורה משפט פיתגורס. יש לנו שלוש צלעות, מיתר שיש זווית ישרה, אנחנו בודקים מה הגובה של הציר הזה. כולכם זוכרים את זה מה, בית ספר אני מניח. עשו חישוב, ויצא שהענך חייב להיות בגובה 50 אמה, כדי שיראו אותו מעל הגגות, מעל העצים, בחשיפה מהחלון, תלוי בזמן שהוא אוכל. לכן הדרישה שהמהנדסים נתנו 50 אמה, לא פחות, אם לא זולרו את זה. ובאמת למה בא להם כזה שיגרון בראש? בגלל מה שקראנו עכשיו. ויאמר חרבון אחד מן הסריסים למלך, גם הנה העץ אשר הכין המן למרדכי היהודי. זה נקרא קרוב לעין, קרוב ללב, הדליק אותו. שירי ויזואלי, זה היה חשב. לכן הכניס להם בראש שיגעון כזה, שחייב המן לשבת כאן לאכול ולראות את מרדכי המתנדד על החבר. למה? כי זה גם כן פקטור שקידם את התליה שלו. לכן, האויב הכי גדול של עצמו היה הוא. הוא נתן את כל הרעיונות היפים כדי לתלות אותו. זה עומק עומק המגילה. עוד בכל פסוק, בכל פסוק, כל הפירושים מאוד יפים, ממש ממש מדהימים.